טריטון הוא יישום חדשני המשלב גירוי שמיעתי וחזותי עם ויסות כוח. זהו כלי חיוני למרפאים בעיסוק באמנות ובמוזיקה, לטיפול בבעיות התפתחות שונות, וכן למטפלים המתמחים בשיקום נוירולוגי ושיקום כף יד. זאת בשילוב דימויים חזותיים ובהתאם למטרות טיפוליות שונות. הנגינה באמצעות טריטון פשוטה. עבור מרבית המטופלים, גם אלו הסובלים ממוגבלות קשה, הקישור בין לחיצת כף היד לבין הצלילים המופקים הוא מיידי וטבעי. המוח האנושי מקשר אינטואיטיבית בין חדות צליל ומתח. טריטון משתמש בקשר זה על מנת לפשט יצירת מוזיקה. ניתן להתאים את רגישות החיישנים ותגובת המערכת ליכולות המטופל. רציפות היצירה המוזיקלית תלויה בכישורי המטופל ובקצב ובמהירות התגובה של המערכת. האצת או האטת קצב טריטון בהשוואה לקצב הנגינה של המטופל מאפשרת קביעת המידה הרצויה של אתגר והנאה במהלך הטיפול. טריטון תורם להפחתת פסיביות והגברת מוטיבציה וערנות דרך תחושת השליטה וכן להפחתת תנועות בלתי רצוניות. בנוסף, טריטון מאפשר יצירת תוכנית טיפולית העושה שימוש בתמונות הקשורות לעולמו של המטופל או של המטופל עצמו. חברת טריטון, המפתחת ומשווקת כלים מתקדמים למרפאים בעיסוק באמנות ובמוזיקה, גאה להציג פריצת דרך טכנולוגית ביצירת אינטגרציה בין חושית של מגע, צליל ותמונה, ומזמינה אתכם להתנסות בחוויה טיפולית מהנה ומרגשת.